טוב, מורי ורבותיי, אנחנו ניגע קצת בדיני ברכות, ונקווה שגם זה ייגע גם כן בעניין של הפרשה שלנו, פרשת ויגש. אומר מרן בסימן רש כף ה', הרואה את חברו לאחר 30 יום, אומר שהחיינו, ואחר 12 חודש מברך מחיי המתים, והוא שחביב עליו הרבה, ושמח בראייתו. תביא, נשתמש בזה עוד מעט. נזכיר למצוות. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. קיצור, אדם שרואה את חברו והוא מאוד חביב לו ושמח, אמור לברך עליו שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה עם שם ומלכות. היום הרבה אנשים לא מברכים את זה. עוד מעט נראה למה, מה הסיבה. קודם כל נקדים ונאמר דעת בחזון עובדי הרב עובדיה מביא, שוודאי שסומה אינו מברך. סומה אינו מברך כי הוא לא רואה. גם אדם שרואה אבל דרך מסך. מסכים וזה, הוא רואה כל מיני זה, הוא אומר, תראה, הנה אחיך, הגיע לאומן, עכשיו לא ראית אותו כבר כמה שנים, הנה הוא מראה לו את זה, ואומר, אסור, אי אפשר לברך, למה? דווקא כשהוא רואה אותו פנים מול פנים, אז השמחה גדולה, אבל כשהוא רואה אותו דרך מסכים וכיוצא בזה, לא מברכים, ככה מביא הרב עובדיה בעמוד תף חף חת. יותר מזה מביא הרב, לגבי רשע, אדם שהוא רשע, אתה שמח בגלל שיש לך כל מיני אינטרסים, אני יודע מה, הוא צריך לשלם לך משהו או משהו, אתה שמח לראות אותו, אבל אסור להסתכל על פני רשע. על רשע אינו מברך. מה ראינו אצל מלך שכן מברכים? שמה, לגבי מלך, זה לא דין בבן אדם. זה העניין של הכבוד והמלוכה, לעולם ירוץ אדם לראות פני מלך כדי שיראה מה ההבדל בין מלכי ישראל למלכי אומות העולם וכו'. אבל זה מצד המלכות, מצד הכבוד. אבל מבחינת הראייה להסתכל על פני רשע, לא מברכים. הרב יעקב יוסף היה אומר, בזמנו שאלו אותו על אובמה, אם מברכים. דרך אגב, הרב עובדיה בחזון עובדיה, הביא שעל נשיא ארצות הברית אפשר לברך עליו. למה? כי הוא יכול לתת חנינה לאדם שחייב מיתה. כל נשיא, לא יודע אם פה בארץ יכול לתת חנינה. לא, השאלה היא, הנה חנם, אם הוא יכול לתת חנינה על מיתה, לא סתם חנינה על בית סוח, על מיתה, בסדר? אם הוא יכול לתת חנינה, אז אפשר לברך עליו. בסדר? פה בארץ ודאי שלא. כי אין גם עונש מוות פה, תאמין. גם ככה אין עונש מוות, אז לא מברכים עליהם. איך שלא יהיה, אז שאלו את רבי יעקב יוסף בזמנו, אם לברך על אובמה, אמר אובמה זה ראשי תיבות, אומר, ברוך משנה הבריות. זה מה שאפשר לברך עליו. טוב, כל פנים זה היה דעתו של הרב עובדיה, שאפשר לברך. זה בקשר למלך. אבל על חברו, כמו שאמרנו, אין חילוק בין אם זה איש או אישה, מה כוונה אישה, קרובתו. הוא הרבה זמן היה בחוץ לארץ, לא ראה את אשתו, לא ראה את ביתו, והוא שמח לראותן, ויכול לברך עליהם. האמת, שבנידון של אישה, אשתו, יש בזה באמת ויכוח. הרב מביא שדעת היפה ללב, הוא כותב שלא לברך על אשתו, מכיוון שאדם אומר, אם זה אדם נכבד, איך הוא יברך על אשתו? הרב עובדיה מביא גמרא ביבמות סמכי, עדי רבא. אומר, כתוב בגמרא, ברמב״ם זה נפסק להלכה, שאדם שמח, אומר, כתוב, שאוהבה כגופו, ומכבדה יותר מגופו. כיוון שאדם אוהב מאוד את אשתו, אז עדי רבא, הוא יכול, אם באמת, כשהוא חזר, הוא שמח, כן? הוא לא עצוב, שעכשיו, עכשיו חזרתי עוד הפעם. אם הוא שמח באמת, יכול לברך בשם ומלכות, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אם הוא לא ראה אותה 30 יום. דבר נוסף שמביא הרב, אם אדם הגיע למקום, עשו איזה מפגש חברים, הרבה זמן לא ראו אחד את השני, או שהוא לא היה בעיר הרבה זמן, ופתאום הוא חזר עכשיו לשכונה, מגיע לבית הכנסת, מגיע לישיבה שלו, הוא פתאום רואה את כל החברים שלו, הוא רוצה לברך, אומר ברכה אחת לכולם. למה? כיוון שכולם נמצאים כאן. אבל אם הוא לא רואה את כולם בבת אחת, פתאום הוא רואה את השכן, פתאום הוא רואה, והוא כל כך שמח, עוד מעט נראה מה ההגדרה של השמחה. אז אחד אחרי השני מברך, הוא לא יכול לברך על אחד, על כולם, כיוון שהוא לא רואה את כולם. הרב מביא יותר מזה. בהלכות העניות, הוא מביא, בארבעת העניות, כותב שאפילו בבין המצרים, כמו לגבי פרי חדש, שמברכים עליו בתשעת הימים, למה אם אחר כך לא יהיה פרי אחר? אם לא יהיה פרי אחר, אז כן אפשר לברך, אומר לגבי חברו אותו דבר. אם לגבי חברו זה כמו פרי שלא יהיה אחר, כי אם הוא לא יברך עכשיו, אחר כך הוא לא יוכל לברך כבר. למה? כי השמחה זה ברגע הראשון שהוא ראה אותו. אבל אחר כך, אם הוא ראה אותו, לא בירך עליו. ואחר כך, אחרי יום עוד הפעם, הוא ראה, לא בירכתי עליך, בוא רגע, שהחיינו. לא יכול, למה?
כי זה בשמחה הראשונה שהוא רואה אותו. למה בכל זאת רוב העולם, הרבה אנשים לא מברכים? אז מביא גם הבן איש חי, הקף החיים יותר, בסעיף קטן ו' כאן אצלנו ברש חפי, מביא בשם חסד לאלפים. הוא כותב, אומר, רבה חנופה. אומר, אחד מחניף לחברו, ובאמת בתוך תוכו הוא לא אוהב אותו. אז הוא אומר, וואי, לא ראית אותך הרבה זמן, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אבל ליבו בלעימו, בתוך הלב, טוב, יאללה, צריך להחניף לו. אז הוא לא שמח מאוד. אומר, לכן לא מברכים. הבן איש חי כותב משהו דומה לזה. הבן איש חי כותב, אומר, לפעמים הבן אדם שאתה מברך עליו, הוא נפגע, אומר, לא מבין מה אתה רוצה ממנו, שהחיינו וקיימנו, מה אתה מברך עליי? זה נהיה כזה, לכן אומר, רוב העולם לא מברכים שהחיינו על חבריהם. בחזון עובדי הרב עובדיה מביא, אומר, זה נכון, אבל אם אתה באמת שמח, כל אדם יודע בעצמו אם הוא באמת באמת שמח. בפרט אם זה קרוב משפחה שלו, הוא לא ראה את הבן שלו. אה? יפה, קרובו, אחיו, קרובו, אבא שלו, פתאום לא ראה אותו הרבה זמן את אבא שלו. הוא לא ראה את אמא, והוא מאוד אוהב אותו. אה? נכון, נכון, גם בזה. יש אחים, יעקב ועשיו. זה משהו מפחיד. כל אחד, לכן אומר הרב עובדיה, כל אחד יודע בעצמו אם באמת הוא שמח, לא בזה אינטרס או חנופה, לא. הוא אומר, ממש, הוא רואה אותו, הוא ממש שמח, ו-30 יום לא ראה אותו, אומר, יברך, בלי שנקש, בעצם הראייה הוא שמח, בלי אינטרסים, בלי כלום. הוא שמח, וואי, כל כך הרבה זמן הרבה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, יכול לברך, אין שום בעיה. אני זוכר, היה איזה, היה לנו רב בישיבה, ש... הרבה זמן לא ראה, לא, היה איזה פגישה בין כל הבחורים, הגיעו. אז הוא בירך שהחיינו, והתלמידים לא בירכו שהחיינו. אומר, מה, אתם לא כל כך שמחים לראות אותי? מה? אז לא ידעו עכשיו לברך. עכשיו, מה, אנחנו נברך עכשיו בשבילו? אם אנחנו באמת שמחים לראות אותו, אני ראיתי אותו תוך 30 יום, לא יכלתי לברך. אם לא, כן הייתי מברך, אבל החברים האחרים, אז מה, עכשיו יברכו מחמת הבושה? זה יברכה לבטלה. אם באמת שמחים מאוד, אפשר לברך שהחיינו. אבל אם זה שמחה ככה, לא, הוא בירך עליו הוא בירך עליי, אני לא אברך עליו, אז זה יהיה בעיה. לכן, הלכה למעשה, רק אם אתה יודע בעצמך שיש פה שמחה גדולה, צריך לברך שהחיינו, אם לא, לא. עוד מעט נראה, בפרש... או, אם השני שומע שאתה מברך והוא לא מברך. לא, אז... טוב, לפעמים בן אדם לא מברך כי הוא לא כל כך שמח. זה גם, הוא לא יכול לברך. השאלה של הפגיעה שכבודו שואל, זה ברגע שאם אני מברך, והוא לא מברך. כשאני מברך, מה שהחיינו וקיימנו, אני שמח, אני מראה שאני שמח. הוא ענה, אמן, לא, אני לא, למה אתה לא מברך? מה, אתה לא שמח לראות אותי? אז אפשר לצאת מזה, זה לא, אתה יכול להגיד לו, תשמע, עניתי אמן. אם אתה שמח, גם אתה תברך. אבל אם לא, תגידו, לא, אני תיאמן, כיוונתי לצאת את החוב. מה לעשות? אתה לא שמח. העניין של הפגיעה, אפשר, אם הם באמת אוהבים, האהבה מקלקלת את השורה, אל תדאג. אפשר להסתדר עם זה. דבר נוסף, רבותיי, עוד מעט נראה באמת, מה עם האחים של יוסף ויוסף, איפה הם ברכו שהחיינו או לא. לפני שבועיים למדנו שהיית ברכת שעשה לי נס במקום הזה, יוסף הצדיק שראה את הבור, בירך, מה הם חשבו עליו, מה הם לא חשבו, השאלה, האם היה פה, במפרשים פה לא מוזכר שבירכו שהחיינו, לא האחים ולא יוסף. ומה קורה עם יעקב אבינו אחר כך? הוא אלא מה שואל, עוד אבי חי, הרי הוא כבר שאל את זה, והוא כבר קיבל תשובה, ועוד הפעם הוא שואל. אז אנחנו נגיע לעניין של הפרשת השבוע, אני מקווה שיש איזשהו מהלך לפי הדברים שנאמר. אבל רבותיי, יש עוד דבר שהרב מביא בקשר לברכה הזאת של שהחיינו, מביא, זה כל מה שדיברנו עד עכשיו שאפשר לברך על אישה, זה דווקא הקרובה שלו. אבל אם זה לדוגמה, לא יודע, השכנה, כל כך שמח, או שחיינו, זה לא צנוע. אפילו לגבי משלוחי מנות, כתוב לא לשלוח. כל שכן בברכה הזאת, לא מברך, אלא על ביתו, על אשתו, על אחותו, על אמא שלו, זה הקרובות שלו, שיכול... דבר נוסף שמביא הרב בקשר לאדם שהוא בא באיסור, כגון ממזר או בן הנידה, האם אפשר לברך עליו שחיינו או לא, ונידון בפוסקים, מאוד מאוד ארוך. תולים את זה, באמת יש... בספר בירך את אברהם, אומר לו, אסור לברך. ולמה? אומר, זה בא באיסור, בא באיסור, זה דבר, איך תשבח את הקדוש ברוך הוא הדבר שבא באיסור? מה השאלה? דברים. על זה דיברנו, שהוא שמח בה. אפילו שהוא שמח, על זה דיברנו בדיוק. על זה הוא לא סתם מברך, הוא רוצה לברך, למה? כי הוא עושה לו טובות. בכל זאת אי אפשר לברך.
יברך בלי שיום מלכות, גם לא טוב, למעניין של צניעות. אז לכן, לא יברך בכלל. דברנו, אז עכשיו, נחזור לענייננו. על בן ממזר, בן הנידה, אם יכול לברך או לא יכול לברך. ספר בירכת אברהם כתב שאסור לברך. למה? הוא אומר, זה בא באיסור, איך תברך? הרב מביא בזה מחלוקות מאוד גדולות, וזה אפשר לשייך את זה גם מה שכתב בחזון עובדיה פסח, לגבי כליים. האם אפשר לברך? האם אפשר לברך ברכת האילנות על כליים? מביא מחלוקת גדולה בין השאלת יעבץ, שאר המפרשים, האם כן, שאר הפוסקים, האם כן אפשר לברך או לא? מסקנה של הדברים, שאולי הצד שכן לברך, זה בגלל הראייה, עצם הראייה של השמחה עכשיו. עכשיו אני לא מברך על, על הבריאה שלו, איך הוא נברא. בפרט ששם, עוד שברא בריאות טובות, אילנות טובות, שם זה עוד יותר, זה אפילו על הבריאה, אבל בכל זאת, על עצם הראייה. אתה לא ברך סתם, אם לא ראית, אתה לא יכול לברך. כיוון שזה על הראייה, יש פוסקים שאפשר לברך. כל שכן כאן, שהוא רואה אדם שהוא ממזר או בן הנידה, אומר, אם הוא מאוד אוהב אותו, מאוד מאוד מאוד, וזה חבר שלו מאוד, אז כמו שכתוב שם, אין מזניחין אותו, גם כאן לא אומרים ספק ברכות להקל, אפילו שהרב כותב, בברכת שהחיינו, יש פוסקים, רבותיי, שבברכת שהחיינו, אין ספק ברכות להקל, מותר, אתה יש לך ספק, תברך. למה? אומר זה על שמחה. מה תגיד ספק? ההלכה למעשה, אנחנו לא פוסקים ככה. אנחנו פוסקים, רק שנייה, אנחנו פוסקים שגם בברכת שהחיינו, יש ספק ברכות להקל. אם יש מחלוקת, לא מברכים. בכל זאת הרב כתב, שאין מזניחים אותו, כן. או, שזה על ספק. יפה. בקשר למחיי המתים, גם בקשר למחיי המתים, יש מחלוקת בין הרב עובדיה למשנה ברורה, האם לגבי שהחיינו ומחיי המתים, מה הכוונה? יש מחלוקת יסודית. אדם שרואה את חברו, 30 יום לא ראה אותו, אבל כל יום דיבר איתו בטלפון. אבא שלו כל יום מתקשר אליו, מה נשמע? דרך אגב, כיבוד אבאים, שהבן התקשר לאבא, לא אבא לבן, הבן התקשר לאבא. ידוע, החזון איש, כמה שהוא היה גדול הדור, כל יום היה הולך לראות את אמא שלו, בבני ברק, בחולות של בני ברק, לא כמו היום שיש כבישים והכל, כל יום בחולות של, אומר פעם אחת הוא היה מצונן, לא יכל ללכת, הוא ראה את אחותו מרים, אומר, נו, הלכת לאמא? אומר, כן. מה אמא אמרה? היא שאלה, איפה אברהם ישעיהו? למה הוא לא בא? אומר, הוא נהיה, נהפך להיות אדום, כולו נהיה התאדם, לקח את הרגליים, התחיל לרוץ לכיוון אמא שלו, לראות את אמא שלו. מה זה? כיבוד אביו. היום, אני יודע, התקשרת לאבא שלך, מתי פעם האחרונה? אומר, לפני שבועיים, שלוש, אני יודע, מתי, לא דיברנו הרבה זמן כבר. לא, חשוב, משום כיבוד אביו, לפחות, לא יכול ללכת, אז טלפון, פעם יום, פעם, פעם, פעם ביומיים, לפחות ככה שיש, שהוא כל פעם עושה כיבוד אביו. זה חשוב מאוד המצווה הזאת. שהיום זה יותר בקלות עם הטלפונים שיש, הוא יכול לעשות את זה דרך הטלפון, לפחות. לשאול בשלומם, בפרט אם הם כבר התבגרו. זה חייב כבר, זה כבר מן הדין, לדעת מה קורה איתם, איך הם מרגישים, איך זה. איך שלא יהיה רבותיי, הוא מתקשר כל יום, אחרי 30 יום לא ראה אותו, הוא רוצה לברך שהחיינו. דעת המשנה ברורה פה במקום, כותב שאי אפשר לברך שהחיינו. למה? אומר, אתה דיברת איתו כבר. דיברת איתו, אתה יודע שהוא חי, הכל בסדר, אין שהחיינו. דעת הרב עובדיה, אומר, זה דווקא במחיי המתים. אבל בשהחיינו, יכול לברך. אני אסביר. או, לגבי מחיי המתים, אם אתה דיברת איתו, אי אפשר לברך. הבנתי, שנייה, אני כבר אגיע לזה. על מה מברכים מחיי המתים? על מה מברכים מחיי המתים? כותב בשולחן ערוך כתוב, שאם הוא לא ראה אותו 12 חודש, מברך מחיי המתים. והוא שחביב עליו הרבה ושמח בריאתו. במשנה ברורה כתוב, הוא מביא, גם הבית יוסף מביא את הטעמים האלה. אומר, מה הסיבה של מחיי המתים? כתוב, אם עבר עליו, אומר, כיוון שנידון בראש השנה ויום הכיפורים, אם למוות, אם לחיים, ובכל זאת הוא רואה שהוא חי, עבר את ראש השנה, עבר יום כיפור, ברוך השם אתה חי, או 12 חודש, כמובן, עבר כל, שנה שלמה עברה, והוא עדיין חי. אז הוא אומר, מחיי המתים, ברוך אתה, השם מכיר ממך, עולם מחיי המתים. השני ייפגע, למה ייפגע? מה, אני מת? לא, הפוך, אתה חי, חיי המתים. זה הדברים שלפעמים אנשים נפגעים, שהם לא יודעים, אבל אם אתה מסביר להם, הם יכולים להבין. גם שהחיה מתים, גם שהחיינו. למה? למה? מה הקשר? שנה בריאות? לא שייך, לא שייך משנה בריאות. רבותיי, טוב, נמשיך רגע. עוד משהו אחד. העניין הזה של מחיה מתים דווקא 12 חודש, מה קורה אם זה דווקא שנה או 12 חודש? גם על זה יש ויכוח. דעת
פה מה שכתוב במשנה ברורה, משמע דווקא יום הכיפורים. בראש שנה יום הכיפורים עבר עליו. אז משמע שצריך, אם זה שנה מעוברת, 13 חודש. אבל ההלכה, גם בהלכה, גם בהלכה ברורה, וגם הרב שלמה לוי, ברכת השם, ועוד, הביאו בשם הראשונים, שחולקים על המערשה, ולא אומרים שזה לא מהטעם מצד שעבר עליו ראש שנה ביום הכיפורים, אלא זה מטעם שאחרי 12 חודש הוא נשכח מליבו, ונשכח, זה נהיה כמו מת שנשכח אחר 12 חודש, ולכן הוא, אחרי שהוא ראה אותו 12 חודש, אז הוא יכול כן לברך עליו. לפי שיטתם יוצא שזה לא קשור ליום הכיפורים. אם הוא לא ראה אותו 12 חודש, ועדיין לא הגיע יום הכיפורים, כגון בדיוק אחרי סוכות, הוא ראה אותו, והיה שנה מעוברת, עברו 12 חודש, הוא יוכל לברך עליו. ולא אומרים בזה סבא, למה אומר כל הראשונים ככה? חוץ מהמערשה, המערשה לא היה ראשון, וזה רק דרשה של המערשה, לכן אומרים הלכה למעשה שיהיה אפשר לברך. איך שלא יהיה רבותיי, חיי המתים היום זה לא כל כך מצוי, למה? אם אתה כל כך אוהב אותו, גם אם הוא חוץ לארץ, לא תיתן לו טלפון, ואם נתת לו טלפון, דיברת איתו, או שאתה יודע שהוא חי, אפילו מכתב, יש מכתב שאתה יודע שהוא חי, הרי שאתה לא יכול לברך עליו מחיי המתים. למה? כי מחיי המתים זה רק שלא ידעת עליו בכלל. איפה זה יכול להיות מחיי המתים? אם נגיד אחד הבן שלו נמצא בצבא, אין, והוא נמצא עכשיו עמוק, אין, אפשר לדבר איתו, הוא סודי. או שהוא נמצא באיזה מקום, יש אחד שהוא, אני יודע מה, התרחק מהמשפחה. היה לנו מישהו כזה במשפחה, הוא לא רצה לדעת כלום, זה ברח. ברח, לא יודעים איפה, מה איתו, פתאום אחרי שאתם, פתאום רואים אותו. אחד כזה שאתה לא יודע מה הטלפון שלו, לא יודע מה, ואתה שמח לראות אותו. אחד כזה אתה יכול לברך עליו מחיי המתים. אבל אם היה לך איזה דיבור איתו, טלפון, שנה טובה, משהו, כבר אפשר לברך עליו מחיי המתים. אז החילוק בין מחיי המתים לשהחיינו, בשהחיינו אפילו שדיברת איתו בטלפון, דעת הרב עובדיה שאפשר לברך, לא כמו המשנה ברורה. אבל במחיי המתים, אם דיברת או שידעת שהוא חי, אפילו מכתב שמעת ממנו, הרי שאי אפשר לברך מחיי המתים. דבר נוסף שיש, בסעיף ב' כתוב, מי שלא ראה את חברו מעולם ושלח לו כתבים, אף על פי שהוא נהנה מראייתו, אינו מברך לראייתו. יש לו חבר, דרך הטלפון הוא מדבר איתו וזה, ואף פעם הוא לא ראה אותו, פנים מול פנים, לא ראה אותו. ראה אותו תמונות או משהו, אבל בחיי חיותו לא ראה אותו. פתאום הוא שולח לו מכתב, תשמע, אני עולה לארץ הקודש. או, ברוך הבא. אחרי שכבר הוא מתכתב איתו משך 12 שנים אפילו. כן, הוא ממש ידיד שלו ו... חידושי תורה דרך, אני יודע מה, כל מיני התיידדות דרך הטלפון ומכתבים, פתאום הוא רואה אותו, יכול לברך שהחיינו או לא, אומר השולחן ערוך, לא יכול לברך. אף על פי שהוא נהנה בראייתו, אינו מברך על ראייתו. למה? כי אף פעם לא ראה אותו. רק אם ראית, ורק אז אפשר לברך, אם לא, לא. כותב הפרים גדים במקום כותב, שזה דווקא זה בידיד, אהוב. אבל אם זה משהו, אהבה גדולה, גדולה, כגון, אומר אדם היה בחוץ לארץ, אשתו מתקשרת אליו, נולד לנו בן. נולד לך בן. בעסקים שלו, לא יכל לבוא, לא זה, זה. אחרי 30 יום הגיע, אומר, יברך שהחיינו. ככה כותב הפרים גדים. למה? מה הסיבה? אבל אף פעם לא ראית אותו. זה דווקא מי שראה, אם ראית אותו, ואחר כך לא ראית אותו 30 יום, אחר כך אפשר לברך. אומר, לא, האהבה של אבא לבן, זה אהבה גדולה. עכשיו הוא לא ראה אותו 30 יום, יכול לברך. כמו שיש כאלה שאומרים שלברך שהחיינו על בת. הלכה למעשה, אנחנו לא מברכים על בת. שהחיינו, בגלל שלא ראה אותו 9 חודשים, כאלה אומרים לברך שהחיינו על בת, למה? 9 חודשים, אשתו הייתה מעוברת, והוא לא ראה אותה. עכשיו נולד, או נולדה, או שהחיינו הקימנו. אחרי למעשה, מביאים פרי חדש, מברכים. אז אותו עיקרון, אם באמת נולדה, ו-30 יום הוא לא היה פה, או הבן, ו-30 יום הוא לא היה, והוא חזר, אחרי שנולדה, אז כן יש מקום לברך. היה רבי... המערשה אלפנדרי, אז הגיע המנחת אלעזר ממונקאץ', הרב עובדיה מביא את זה בחזון עובדיה את המעשה הזה, כל הזמן התכתבו בהלכה, אבל לא ראו אחד את השני. אומר, הגיע פה לארץ, הוא ראה את רבי שלמה אלעזר אלפנדרי, הוא בירך עליו, שהחיינו וקיימנו, הוא לא ראה, לא ראית אותו. אומר, השמחה שלי כל כך גדולה, זה כמו שנולד לי בן. למה? כל כך התכתבתי איתו בדברי תורה, ועכשיו אני רואה את מערשה אלפנדרי, אוי, היה לו ממש שמחה גדולה, בירך עליו שהחיינו וקיימנו. טוב, על כל פנים זה רבותיי, זה ההלכה, זה החילוק. בסוף נסיים בזה, במה שכותב הרמ"א, יש אומרים שנעשה בנו בר מצווה, מברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שפטרני מעונשו של זה, וטוב לברך, בלא שם ומלכות. מה זה הברכה הזאת? ברוך שפטרני מעונשו של זה.
מה זה הברכה הזאת? אז יש בזה שתי פירושים. האבא מברך על הבן, ברוך שפטרני, כשהוא עולה לספר תורה, מעלה את היד, ברוך שפטרני מעושה של זה. קודם כל, מה המחלוקת? למה כן לברך בשם ומלכות או לא לברך? אז אלה שאומרים שלא לברך בשם ומלכות, אומר כי זה לא מוזכר בגמרא. ברכה הזאת לא מוזכרת בגמרא, מה אנחנו נחדש ברכות? לא מברכים. הגאון מבילנה, מביא אותו פעם משנה ברורה, אומר נכון שבגמרא זה לא מוזכר, אבל זה הוזכר, הברכה הזאת הוזכרה במדרש. וגם המעריל ככה עשה כן הלכה למעשה, ולכן ככה דעת הגאון מבילנה שאפשר לברך, צריך לברך בשם ומלכות. הלכה למעשה רוב העולם לא מברכים בשם ומלכות, אלא אומרים ברוך שפטרני מעונשו של זה. לא, כיוון שבמדרש מוזכר, אתה רואה שהיה דבר כזה. על כל פנים רבותיי, יש בנידון הזה, מה הסיבה שמברכים ברוך שפטרני? אז הפשט הידוע, בגלל שעד עכשיו החובות היו על האבא, מעכשיו כל אחד בחשבון בנק שלו, שלום על ישראל. זה עד עכשיו העבירות שהילד עשה, אולי אבא לא חינך אותו כראוי, לא עשה זה, אז זה על הגב של האבא. עכשיו, מעכשיו הילך, פטרני מעונשו של זה. עד עכשיו, בידיים שלי עכשיו, זה אתה נהיית לאיש, עכשיו אתה אחראי על עצמך. זה פירוש אחד. פירוש שני מביא הלבוש, אומר לא, זה הפוך. אומר, עד עכשיו ייתכן שהיה סכנה לבן בגלל האבא. כשהאבא עושה עבירות, בעוון, נדרים, בנים מתים, השם ישמור. יש כמה עוונות שאם האבא עושה, לא עלינו, לא עליכם, חס ושלום, הילדים סופגים את זה. אז לכן הוא בא ואומר, לא, פטרני מעונשו של זה. דיינו שהעונש שלי לא יבוא עליו. זה פירוש של הלבוש. איך שלא יהיה המעשה עם רבי שלמה זלמן אוירבך. כשהילדים שלו היו בגיל בר מצווה, הוא בירך עליהם. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שפטרני מעונשו של זה. שאלו אותו הרב, אנחנו גם יכולים לברך? אומר, לא, לא, בשום פנים ואופן. אמרו לו, אז איך אתה בירכת? כתוב ברמה, כתוב, וטוב לברך, מה, אולי אתה סובר כמו הגאון מבילנה? אומר, לא, כמו הרמה, כתוב ברמה, וטוב לברך ולא שם ומלכות. אז איך בירכת? אומר, מה הסיבה שלא מברכים בשם ומלכות? אומר, מה הפשט של הברכה, פטרני מעונשו של זה. למה פטרני? אומר, אני חינכתי אותו כמו שצריך. אחרי שחינכתי אותו, אולי לא חינכתי אותו כמו שצריך, ואז גם כשהוא גודל אחרי בר מצווה, אולי נהיה לו איזה הנהגה לא טובה מחמת האבא שלא חינך אותו כמו שצריך. אז לא פטרני מעונשו של זה. אתה לימדת אותו לא נכון. אם לימדת אותו לא נכון, העונש עדיין על הגב של האבא. אומר, אני בטוחני בעצמי שחינכתי אחד אחד כמו שצריך עד הסוף. הוא יכל להגיד את זה. איש אמת, רבי שלמה זלמן אוירבך. הוא יכל להגיד את זה. הוא אמר, אני חינכתי אותם עד הסוף, ולכן מכאן עד כאן עונשו של זה, גמרתי איתו, גמרנו. לכן הוא בירך עם שם ומלכות. הלכה למעשה, כמובן, אנחנו עוד יותר, אנחנו ספרדים, חוששים מברכה שאינה צריכה, רשת דבר, וסימן רשת דבר מה שלמדנו. לכן, ודאי, בלי שם ומלכות, שפטרני מעונשו. אחזור, אני אכנס קצת לפרשה. הפרשה שלנו, כתוב בפסוק, הפרשה שלנו נכנסת באמצע, ויגש אליו יהודה. מה קרה? אז כמו שכולם יודעים, קראנו שבוע שעבר, אמר לו יהודה, אדוני, מה נדבר ומה נצדק? ומה נעשה עכשיו שנמצא גביה במתחת בנימין? אז ויגש אליו יהודה ואומר בי, אדוני, ואז זה עושה לו פלפול, אומר לו, תשמע, אדוני שאל את עבדיו, חוזר לו את הסיפור מהתחלה. אדוני שאל את עבדיו למורה, יש לכם אבואח, ונומר, ונספר, וזה, הכל היה. אומר, עכשיו, מה אתה רוצה, שנחזור? לא, אנחנו לא יכולים לחזור. למה? אם אנחנו נחזור בלי בנימין, אין הסברים לאבא, רק הוא יראה מרחוק שבנימין לא איתנו, הוא מיד ימות. טוב, אחרי כל הדבר הזה, אומר להם יוסף, אז שהוא שואל אותו לכאורה, מה אתה יהודה מתנפל? כי עבדך ערב את הנער, מי מביא למור? אם לא אביתי ולך וחטאתי לב עניו כל הימים, אני ערב, לכן אני פה. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי. ולא עמד איש איתו, והתוודה יוסף אל אחיו, ויתן את קולו בבכי, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, עוד אבי חי? ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. אומר להם עוד הפעם, ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי ויגשו, ויאמר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. כל המפרשים, אור החיים, האלשך, כולם שואלים שאלה. למה לחזור פעמיים? אמרת להם, אני יוסף אחיכם. פתאום אומר להם עוד הפעם, אני, ויאמר, בהתחלה אומר להם, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, עוד אבי חי? נבהלו בפעם הראשונה. תשמע, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, עוד אבי חי?
ולא יאחלו לאחיו לענות אותו, כי נבלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשונה אליי ויגשו. ויאמר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתים אותי מצרימה. למה צריך להגיד פעמיים? ככה של ארוחיים. זה אחר כך, בגשונה אליי. אבל אז מההתחלה, למה צריך להגיד עוד פעם? אני יוסף, אני יוסף. מה, לדרוך על פצעים פתוחים? בסדר, אמרת, אתה יוסף. מה עוד פעם? אני יוסף. ארוחיים הקדוש, יש פה כמה מהלכים. ארוחיים הקדוש אומר, בפעם הראשונה, לא יכלו לענות אותו. נבהלו מפניו. פסוק, זה מה שכתוב בפסוק. אז חשש יוסף, למה הם לא עונים? למה הם לא עונים? או מחמת הפחד, אומרים, מחמת הפחד זה אז מה? מחמת הפחד, אז אולי עכשיו אני הולך להתנקם איתם, אני הולך לעשות להם עכשיו לסגור חשבון. או מחמת, אומר, מחמת הבושה. או שאולי לא יאמינו. לכן הוא אמר להם, בפעם השנייה מה הוא אומר להם? לא אומר להם, אני יוסף. אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי. אני יוסף אחיכם, אני באחווה איתכם. אין לכם מה לפחד. אם אתם לא עניתם לי בגלל שמה שאתם מפחדים, אין לכם מה לפחד. למה? כי אני יוסף אחיכם. אם אתם לא מאמינים שאני יוסף, אולי סתם אני אומר, אשר מכרתם אותי. מי יודע שמכרתם אותי? אתם עשיתם שם קלוניה ונכנסתם, שיתפתם את הקדוש ברוך הוא בשבועה שאף אחד לא יגלה. אף אחד לא יודע מזה. ואני אומר לכם, אשר מכרתם אותי, אז אתם חייבים להאמין שמי אני? שאני יוסף. כי נבהלו מפניו. או אמר, אמר כהן ברדלה, המדרש מביא, אמר כהן ברדלה, אוי לנו יוסף, שהוא אומר להם, אם יוסף, שלא יאחלו לענות אותו מפניו, כי נבהלו מפניו, אז מה אנחנו נאמר? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיותר. מה זה יום הדין, יום התוכחה? מסבירים, דין זה דין. תוכחה זה ברגע שמראים לבן אדם, אנו מראים לו איפה שהוא היה, איפה הוא נמצא, ומה הוא טען, ופתאום כל הטענות נהפכות לו על פניו. כמו שבן אדם, כמו שבעצם פה, מה הוא אמר להם? אני יוסף אחיכם עוד אבי חי, אתה יהודה, כל כך בא ומרעיש את כל מצרים, רוצה להחריב את העולם, למה? כי אבינו הזקן, רק הוא יראה שאיננו, ונפשו כשורה בנפשו, מה יהיה? אתה מפחד על בנימין, איך תבוא בלי בנימין? ומה, אני יוסף אחיכם, עוד אבי חי. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, עוד אבי חי. הוא בא ליהודה, איפה היית יהודה? בזמנו כשמכרתם אותי. אתה הרי עשית את כל המעניין של המכירה לישמעאלים, איך לא פחדת על אבי? אומר לו, עוד אבי חי, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה זה? אומר בן אדם, לפעמים אומר, אני מה אתה רוצה ממני? אני מאוד ממהר, הוא בא, יאללה, נדבר על עצמי יותר. בא לתפילה, מהר, יאללה, יאללה, נגמור. ופתאום אתה רואה אותו בחוץ, מדבר, שעה הוא מדבר. אני אמרת שאין לך זמן, לא, אתה ממהר לעבודה. בתחלה הוא אומר, לא, פרנסה, תירוצים, כל מיני תירוצים שבן אדם כלפי עצמו, אומר לעצמו תירוצים, במחשבה, הוא מרמה את עצמו, והוא לא שם לב. פתאום אחר כך הוא, מערים לו בשמיים, לא היה לך זמן לתפילה? הנה מה היית שם? אומר, בצדקה. אומר, מה, אני לא יכול, איפה, מה, אין, מה, בקושי אני גומר את החודש, איך אני אשלם, איך אני אתן צדקות, איך אני זה אפזר, זאת חנוכה, תיתן, מה, לא, מה, אני לא יכול. פתאום, עובר, קונה שטויות ואבלים, אפילו דברים שמזיקים. לפעמים בן אדם קונה מאכלים היום, כל מיני מאכלים, כל מיני זה. מה קרה? אמרת, אין לך כסף, אמרת, קשה לך. אמרת, זה, צדקה, לא. אומר, כי נבהלו מפניו, זה הפחד, אוי לנו מיום הדין. אבל יש משהו יותר חזק. אוי לנו מיום התוכחה. התוכחה הזאת שבאה בפנים, זה מפחיד. הדבר הנוסף שיש, שאמר להם גשונה אליי, אז יש בבית הלוי, הוא כותב משהו, הסבר אחר. אנחנו נסביר את זה לפי מה שלמדנו בהלכות ברכות. שאלנו, למה יוסף לא בירך על האחים שלו? מה? שהחיינו וקיימנו, לא ראית אותם 30 יום. אולי גם מחיי המתים, לפי מה שלמדנו עכשיו. הרי על הבור הוא כן בירך שעשה ניסים לאבותינו, הוא אמר שעשה לי נס במקום הזה. למה פה הוא לא בירך? ולמה האחים לא בירכו? אז אפשר לומר ככה, הרי ברכת שהחיינו אינה דומה לטוב והמתי ושאר הברכות שהן חובה. הגמרא כתוב שברכת שהחיינו היא רשות. טוב לברך אותה, אבל היא רשות. פחד יוסף, אמר, הוא לא יכול יוסף להתאפק. מה הוא מתאפק? מה? תגיד כבר, למה הוא לא אמר? אמר, הוא רצה לעשות את זה ככה בצורה איטית. יש מפרשים שהוא רצה ככה כדי שיתחפר להם על העוון. אבל יש הסבר שיוסף הצדיק שמר, היה סוגר את פיו כמו אמא שלו, כמו רחל, כדי לא לפגוע בהם בבת אחת, אלא לעשות את זה בשלבים. ולכן הוא חוזר על זה פעמיים. גשונה אליי, אומר, הוא לא רצה אפילו שבנימין ישמע. בפעם הראשונה הוא אומר להם, אני יוסף אחיכם. הוא לא אמר, השם מכרתם אותי הנה. לא. בפעם השנייה אומר להם, אומר, גשונה אליי, בנימין, תשאר שמעת, חכה. אני יוסף אחיכם.
אז כמו שאמרת, הוא הראה להם ברית מילה, זה פירוש אחד, פירוש אחר, אומר בית הלוי, לא, הוא רצה להגיד להם את זה בשקט, אשר מכרתם אותי, אתם לא מאמינים שזה אני? אתם מכרתם אותי, אתם זוכרים שמכרתם אותי? אבל העיקר שבנימין לא ישמע, איזה מידות של יוסף הצדיק, אז למה לא בירך? אומר, בהחלט שהחיינו זה רק רשות, אם אני אברך ישר שאני רואה אותם שחיינו וקיימנו, אז אם יבהלו עוד יותר, אז לכן הוא לא בירך. למה האחים לא בירכו? זה גם מובן למה פעמיים אומר להם יוסף. האחים בפעם הראשונה שאומר להם אני יוסף אחיכם, אז הם שאלו את עצמם, למה לא מברך עלינו שהחיינו? למה לא, עד עכשיו הוא לא בירך שהחיינו? אז אחד, כל אחד חשב על השני, אומר, למה יוסף לא בירך עלינו שהחיינו? כנראה שהוא עדיין שונא אותנו. עובדה שמי צריך לברך שהחיינו? רק שהוא חביב עליו ביותר, כמו שכתוב בשולחן ערוך, ברש חפי, עכשיו קראנו. צריך דווקא אוהבו, שהוא אוהב אותו מאוד, אז אתה לא ראית אותו 30 יום, שהחיינו וקיימנו בשם ומלכות. למה הוא לא בירך עלינו שהחיינו? אז הם חשבו את זה, כביכול, כנראה שהוא שונא אותנו. בפעם השני אומר לו, לא, אני יוסף אחיכם, באחווה. בפעם השני אומר להם, אני יוסף אחיכם, אני באחווה כבר מאז שמחרתם אותי, אני כבר, לפי זה רבותיי, אפשר גם להסביר את ההמשך של הפרשה, שולחים, הוא שואל מה עוד אבי חי, אז הוא כבר יודע שיעקב אבינו חי, וגם הוא שולח, הם באים אומרים לו, גם שרח בת אשר, אומרת יעקב אבינו, עוד יוסף חי, ויש לו שני בנים, יש לו מנשה ואפרים, כן, אז הוא כבר יודע, אז מחיי המתים, כבר אי אפשר לברך, לפי הכללים שלמדנו, אי אפשר לברך מחיי המתים, שהחיינו, שהחיינו כן היה צריך לברך, מה כתוב על יעקב אבינו כשראה את יוסף? עשה קריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו. למה לא בירך שהחיינו? לכאורה צריך לברך שהחיינו. אומר רבותיי, אפשר לומר שהשמחה לא הייתה שלמה. פירוש אחד שהשמחה לא הייתה שלמה. שמחה של יוסף לא הייתה שלמה כשראה את יעקב, למה? כל הזמן יוסף היה רק שומר, איך אני אשמור את הסוד הזה שאבא שלי לא ידע שהם מכרו אותי למצרים. שמחה לא. עכשיו איך אני אעשה? איך אני אעשה? עד כדי כך שהוא היה שם אותו בגושן, ואפרים, מנשה ואפרים היו איתו, אבל הוא בעצמו, לא, לא, רק בסוף ימיו הוא היה איתו, תברך וזה, זהו. למה? אבל הוא לא ראה אותו, בן זיכונין הוא לא, היה לומד איתו, חברו אותה כל הזמן, מה קרה? פתאום יום אחד הוא ישאל אותו, תגיד לי, איך הגעת למצרים? אחים שלך מכרו אותך, מי זה? יהודה? תביא אותו פה, וזה, מקלל אותו מה שמשמע. יוסף שמר את ה... לכן השמחה לא הייתה שלמה. יעקב, למה לא בירך שהחיינו? אז יש לזה כמה פירושים, פירוש אחד, אומר, הפלא יועץ, מביא בערך אהבה. אומר, איך אפשר לאהוב את הקדוש ברוך הוא? ואהבת את השם אלוקיך, מצוות עשה מהתורה, אנחנו אומרים את זה כל יום. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. איך אפשר לאהוב את הקדוש ברוך הוא? אתה אוהב את חברך, מה אתה עושה? אז במכתב מאליהו כתוב, ברגע שאתה נותן, נותן משהו לאשתך, אז זה מראה שאתה נותן לילדים. זה נותן, ברגע שאתה נותן משהו, הנתינה גורמת לאהבה. איזה נתינה אנחנו יכולים לתת לקדוש ברוך הוא? איך? אתה רוצה לתת משהו? איך אני אתן לו? מה אני אתן לו? מה אפשר לתת? אז אומר רבי אליעזר פאפה, אומר ברגע שאתה אוהב, יש לך איזה אהבה לאיזה דבר, ובאותו רגע אתה מעביר את האהבה הזאת לקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו רואה את יוסף, איזה אהבה, הוא בא לתת. אומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. מהר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. או, ברגע שאתה אוהב משהו, ואתה מעביר את האהבה הזאת כלפי הקדוש ברוך הוא, ככה בונים, ככה יוצרים אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה לא אותו אהבה, בן אדם לא יכול להגיד, מה זה מה אפשר לתת לקדוש ברוך הוא? מה, נתתי לו תפילה, נתתי לו תפילין, עשיתי הרבה מצוות. זה בשבילך, אדוני. אתה לא נתת כלום. זה אפילו צדקות, כי משלך נתנו לך, אין. ויקחו לי תרומה. הכל של הקדוש ברוך הוא. זה כמו שאתה מעביר ממקום למקום, זכות שלך. אז איך באמת יוצרים אהבה לקדוש ברוך הוא? אומר שיש לך משהו שאתה מאוד אוהב. אתה אפילו במאכלים, לכבוד שבת קודש. מה עשית? קידשת את כל העניין. ברגע שבירכת בכוונה, ברוך אתה שהכל נהיה, בירכת בכוונה, עשית את זה בשמחה. העברת את זה לכבוד הקדוש ברוך הוא. אותו דבר כאן. ברגע שהגיע יוסף אצל יעקב אבינו, אמר יעקב אבינו רצה לחבק אותו לנשק. הוא אומר מיד. מיד מה הוא עשה? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. עדיין זה קצת קשה, יכול לומר שהחיינו. אז יש בזה פירוש אחד ארוך שמביא במכתב הקבלה, אומר שמה שכדי לראות את יוסף, לראות את זיו פניו שאחינו לא חטא, הוא היה צריך לקבל עליו עול מלכות שמיים, ורק אחר כך לראות אותו שאחינו, אפילו שהוא היה בארץ מצרים, הוא לא חטא. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, בעזרת חנוכה, חינוך, כמו שדיברנו מקודם, כוח של החינוך, שכל אדם מתחנך, חנוך לנער על פי דרכו, אומר הגר"א, בזה נסיים, אומר חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אומר, מה זה חנוך? מה זה חינוך? זה לא אילוף. כן, תעשה ככה, תעשה. אומר שזה התחלה
של המשך, שבטוח שיהיה בהמשך. אומר כלפי הבן אדם עצמו, חנוך לנער, אדם שהוא התרגל להתחנך כשהוא היה נער, גם כשהוא בן 80, ועדיין אתה תעיר לו על משהו, הוא לא יכעס. אגיד, תודה רבה, שמעתי מה אמרת. לפעמים אתה מעיר לי מישהו, אדוני, חזרה, עכשיו לא מדברים. יאללה, תלך, מה אתה? ויש אנשים, אפילו מבוגר, אתה צודק, סליחה. ממשיך, מה זה? איך הוא התרגל שהיה קטן? אם הוא התרגל להתחנך, גם בגיל 80-90 הוא ימשיך להתחנך. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין. לא יסור ממנה, ברוך אדוני לעולם, אמן אמן.